לאחר שנים על גבי שנים של עינוי פסיכולוגי מתקדם, עצומות אינטרנטיות, תקוות מרוסקות, דמוים טכניים וסרטי המשך, מכל בסדר, ואין סוף טיזרים לגרסה מודרנית לאחד מהמשחקים הטובים ביותר אי פעם, ב-2020 זה קרה. לא הקורונה, פיינל פנטזי 7 הרימייק. דמעה גברית. החלק הראשון בסאגה המטורפת של Cloud the X-Soldier הגיע. האם הוא עמד בציפיות הבלתי אפשריות? לא יקרו, סבו דרוגה ומתחילים. מי שחדש לסדרה אולי לא מבין על מה כל הרעש מאיזה רימיק של משחק יפני מעופש. קבלו אמלקורו. המשחק המקורי שיצא ב-97 ל-PS1 לא רק אחראי על הפיכת ז'אנר RPG מנישה יפנית להצלחה גלובלית, הוא גם ניפץ את הסטיגמה שהעלילה במשחק נחותה מעלילה בספר, והעלה את רף הציפיות מגרפיקה ופרזנטציה במשחקים על ידי שילוב של גיימפליי עם סצנות CGI מטורפות. ועל הדרך הוא גם המשחק הראשון שהפך את הפלייסטיישן לקונסולה חובה. Not bad, Mr. 7! שחקנים ברחבי העולם התאהבו בקלאוד האנטיפט ברת' Human Bulldozer! אריף נערת הפרחים הלבבית וטיפה דמות בכל טוב, ובשאר גיבורי המשחק ונשאבו לעולם המסקרן וחסר התקווה של מידגר ומעבר. אי אפשר שלא לציין את הנבל המניפולטיבי, המסתורי, הראוי להערצה ולקעקוע על הגוף שלכם, ספירוף. עד היום ספי נחשב לאחד מהבד גייז החזקים ביותר בכל הגיימינג. בשנים האחרונות ראינו מספר מסיבי של רימייקים ורימאסטרים. וחברים יקרים, פיינל פנטזי 7 רימייק עושה לכולם בית ספר. בעוד ש7 המקורי והרימייק מספרים פחות או יותר את אותה עלילה, רימייק לוקח את כל מה שפעל ומשפר אותו פי 7. פיינל פנטזי 49. בדומה למקור, המשחק החדש נפתח בסינמטיק מרשים המוביל למשימה הראשונה. צוות אקו-טרוריסטים טובי לב בשם אבלנש ושכיר אחר והפוץ למדי שלהם קלאוד סטרייף יוצאים נגד חברת הענק שירה, העוסקת בעניינים מרושעים ביותר כמו שליטה באזרחים וסחיטת האנרגיה של הפלנטה עצמה על מנת לייצר ממנה מקו ולאפשר לאנשים להפעיל את הטוסטר. הגיבורים שלנו פורצים למתקן המקו המסוכן כדי לפוצץ אותו ולהציל את הפלנטה. ומנקודה זו נפתחת בפנינו העיר הראשית במשחק מידגר, בה נעסוק בסייד קווסטים רבים וטובים, לפגוש דמויות מעניינות ונחווה אין ספור רגעים קסומים שמבוימים ברמה שלא ראינו בסדרה מאז 10 בפלייסטיישן 2, והכל מוצג בגרפיקה מאלפת ומנוע משחק שנראה ישירות מהדור הבא. במהלך הפריצה למתקן אנו למדים את מערכת הקרב החדשה ועדיין מוכרת שבמשחק. בניגוד למקורי, השליטה בדמויות נעשית בזמן אמת, וניתן להשתמש בכלי הנשק על מנת לבטר את האויבים שמולנו בכל רגע נתון. אך כדי להשתמש בחפצים, בקסמים וביכולות המיוחדות, נצטרך להמתין עד שמד ה-ATB שלנו יתמלא. כבר מהבוס הראשון אנו נדרשים להבין את מכניקת הקרב לעומק. לא רק שמכות רגילות לא אפקטיביות חצי מהזמן, אנו נצטרך לשלוט במספר דמויות שונות במקביל כדי להביס את האויבים. ברת' למשל יכול להשתמש ביד הביונית שלו על מנת לפגוע במטרות רחוקות, ואז קלאוד העצמתי יוכל להגיע בזריזות ולסיים את חייו האומללים. נוקו אוטו! בשבע המקורי זו הייתה פתיחה שגרתית יחסית, אבל ברימייק, הולי מקו! תתכוננו להישאר חסרי נשימה אחרי סיקוונס ארוך, מותח ומרשים ברמות. וזו הייתה רק המשימה הראשונה, כן? בואו נדבר על השדרוגים. בהתאם למסורת ארוכת השנים של משחקי פיינל פנטזי, מערכת ה-level up וה-skill trees במשחק עלולה לגרום לחלקנו שבץ מוחי קל. בסיום הקרב הדמויות צוברות XP ועולות בלבלים. ונקבל גם ability points לשדרוג הנשקים השונים, ואפילו הנשקים עצמם מלמדים את הדמויות יכולות מיוחדות. וכמובן, יש את המטריה, כדור המקו הצבעוני שמאפשר שימוש בקסמים, יכולות פסיביות ואקטיביות עוצמתיות, ובונוסים קריטיים לנתוני הדמויות שלנו. גם אותם כמובן חובל שלנו.
המשחק מציע לנו אפשרויות לשדרוג אוטומטי בלי התעסקות בתפריטים אינסופיים, אבל מי שרוצה להשמיד את הבוסים המאוחרים במשחק, או איזשהו סיכוי מול האויבים הסודיים באנד גיים, צריך לצלול עמוק לתוך המערכות השונות. תתנחמו בעובדה שבשבע המקורי זה היה מתסכל פי 2. פיינל פנטזי 14? לא, זה כבר תפוס. אז החדשות הטובות. רימייק הוא משחק כיפי ומרשים שעושה צדק עם המשחק המקורי. הדמויות האהובות מרגישות מוכרות וחדשות בו זמנית. העולם מעורר נוסטלגיה ועם זאת חדש לחלוטין. גם הסאונדטרק המקורי של 7, שנכתב על ידי המלחין האגדי נובורו אומאצו, מקבל עיבוד מוזיקלי מוצלח ביותר. מהמנגינה הראשית הסוחפת של המשחק, עד למקהלה המיתולוגית שנשמעת בזמן הקרב מול ספירת, האודיו מהמשחק הוא אחד מהחוזקות הגדולות שלו. יש גם חדשות פחות טובות, זה לא המשחק השלם. לאור ההרחבה המסיבית שרימייק עושה למשחק המקורי, סקוואר איניקס החליטה לפצל אותו למספר חלקים. וזה למעשה החלק הראשון, המכסה פחות או יותר רבע מעלילת המשחק המקורי. ובעוד שהעלילה מתפתחת לכיוונים חדשים לחלוטין, את סיום העלילה אנחנו נראה רק בהמשכים העתידיים. לא אשקר לכם, הידיעה שלקחו את אחד מהמשחקים האהובים עליי בכל הזמנים ופיצלו אותו למספר חלקים, כל אחד משחק באורך ובמחיר מלא, הורידה לי מאוד את הציפיות מהחלק הראשון. אבל עכשיו שסיימתי את פיינל פנטזי 7 הרימייק, אני מבין למה הם עשו את זה. סקוואר אניקס לא הסתפקו בשחרור מחדש של המשחק הקלאסי עם גרפיקה משופרת. הם בחרו לעשות יקום מורחב לפיינל פנטזי 7. להפוך אותו לסוג של סטאר וורס, סאגה ארוכת שנים, ראשונה מסוגה, בה כל משחק יכיל עלילה משלו, ובו זמנית יקדם את העלילה הכוללת. האם זו הייתה החלטה חכמה? ימים יגידו, אבל מי שלא חושש מלחכות קצת לחלקים הבאים, מוזמן להישאר כבר עכשיו למשחק הראשון בסדרה של משחקים שעומדים לזעזע, לבדר ולרגש גיימרים רבים בשנים הקרובות. אבל סקוואר, דיר בלק, שלא נחכה 22 שנה למשחק ההמשך.